שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. ראיתי את בן זיני ערום, בלי בגדים. זה קרה לפני כמה ימים. הייתי בחדר ערום וראיתי ביוטיוב את בן זיני. הוא היה לבוש עם בגדים, אני הייתי ערום בלי בגדים. אני ראיתי את בן זיני ערום, הוא היה עם בגדים, אבל אני ראיתי את בן זיני כשאני ערום. דבר כזה לא קורה כל יום.